אנחנו בשיעור השמיני כבר של פרבולה. בואו נקרא את השאלה. אנחנו פשוט נעשה תרגול, מכל תרגול אנחנו לומדים איזה דבר מסוים, בסדר? כמו שאתם רואים, סך הכל זה חומר להתנסות. אין פה יותר מדי חומרים חדשים ללמוד. אז בואו נראה, לפרבולה y בריבוע, לפרבולה y בריבוע שווה 10x, מעבירים נורמל בנקודה a, נסמן פה, a, x1, y1. מי אמר שהנקודה פה ולא פה? תכף נראה שאין הבדל. מעבירים נורמל בנקודה הזו וזו וזו. טוב, אז מה זה נורמל? יש לנו משיק לנקודה הזו, איפה שהוא עובר פה, ונורמל זה ישר שמונח למשיק בנקודת ההשקה. בסדר? זה הנורמל, ישר שמונח למשיק בנקודת ההשקה. הנורמל חותך את ציר ה-X בנקודה B. אז הנורמל, הנה הוא, חותך את ציר X בנקודה B. מנקודה A, שזה זו, מעבירים, מורידים ענך לציר X, מורידים ענך לציר X. הענך חותך את ציר ה-X בנקודה C. הענך, אז 90 מעלות, חותך את ציר ה-X בנקודה C. הוכח שאורך הקטע X, אורך הקטע BC, אינו תלוי בשיעורי הנקודה A. עוד פעם, אני לצורך העניין, אני לא רוצה לעבוד עם X1, Y1. זה מבלבל, כי אנחנו צריכים לעשות עכשיו משוואת ישר, ובמקום Y להציג Y1 וכל מיני, אז זה יתחיל לבלבל אותנו. אנחנו נקרא ל-X של נקודת ההשקה M, ול-Y של נקודת ההשקה באות N. תתרגלו לאותיות האלה, אנחנו בהמשך גם נשתמש בזה עם אליפסה וגם עם פרבולה. במקום זה, אני שם את זה בצד, במקום זה אני מסמן אותם M ו-N, יהיה יותר נוח להסבר ולדיבור. צריך להראות שהאורך של BC לא תלוי ב-M ו-N, לא תלוי בשיעורי נקודה A. כלומר, הוא לא יהיה תלוי לא ב-M ולא ב-N. אם זה לא ברור למישהו, נחכה לסוף ונראה. אנחנו נתחיל את העבודה, אנחנו נצטרך בסוף, בשורה התחתונה, לבטא את האורך של BC. את האורך של BC. איך מבטאים אורך של קטע? אנחנו נעשה x ימין, כלומר xb, פחות xc. זה האורך bc. אז בואו נתחיל למצוא את ה-x'ים של כל נקודה. היות וזה ישר שאולי נמחק את זה, זהו, אנחנו עובדים עם זה. היות והישר הזה מנקודה a מאונח לציר ה-x, אז לנקודה a ולנקודה c יש את אותו x. ה-x בשניהם זה m. וה-y פה בנקודה C, היות ויהיה על ציר X, הוא 0. מה קורה עם נקודה B? איך נוכל למצוא את נקודה B, את שיעור ה-X שלה? קודם כל, ה-y שלה 0. אבל זה לא מעניין אותנו כל כך, כי אנחנו יודעים XB פחות XC. אם אנחנו נדע מה המשוואת הישר הזה, משוואת הנורמל, שזה בעצם ישר, משוואת ישר, נוכל למצוא את החיתוך שלה מציר X, זה נקודה B. בשביל למצוא משוואת ישר, אנחנו צריכים נקודה על הישר ושיפוע. נקודה על הישר יש לנו את הנקודה A. מה לגבי השיפוע? אז בואו נראה. זוכרים מה למדנו בשיעור הקודם? שיפוע של משיק לפרבולה. שיפוע של משיק לפרבולה זה P חלקי Y1. כאשר Y1 זה שיעור ה-Y של נקודת ההשקה. P זה הפרמטר של הפרבולה, תכף נראה מה הוא, ו-Y1 זה שיעור ה-Y של נקודת ההשקה. וזה נותן לנו את שיפוע המשיק, בנקודה A, בנקודת ההשקה. מה הפרמטר? אז זה מתפרק ל-2 כפול 5 כפול X. 2 כפול P כפול X. אז הפרמטר זה 5. אז שיפוע המשיק זה 5 חלקי Y, 5 חלקי N. היות והנורמל מאונח למשיק, אז השיפועים שלהם הופכים במנוגדי סימן זה לזה. שיפוע הנורמל יהיה הופכי ומנוגד סימן. זה חיובי, זה שלילי והופכי. יש לנו שיפוע, יש לנו נקודה, נלך למשוואת ישר ונציב בה את הערכים האלה ונקבל את משוואת הנורמל, משוואת הישר הזה. אז משוואת ישר זה y.
מינוס y1 שווה m כפול x מינוס x1. אתם רואים למה ויתרתי על ה-x1 y1 שהיה פה? זה y1 x1 של הנוסחה, ועכשיו הייתי צריך להציב y1 וה-x1 של הנוסחה. סלט, בסדר? קצת מבלבל. אז זו הנוסחה הכללית, כן? מציבים y מינוס, מציבים את הנקודה, y מינוס n שווה m, m זה השיפוע. זה מינוס n חלקי 5. פתח סוגריים, x מינוס ה-x של הנקודה שזה m. האמת שאני יכול למצוא עכשיו את נקודה b, אני לא חייב לסדר את משוואת הישר, למה? בשביל למצוא את זו משוואת הישר, לא, אמנם לא מסודרת, בשביל למצוא את משוואת, את נקודה b, אני צריך להציב y שווה 0, נכון? במשוואת ישר, אם אני רוצה את החיתוך מציר x, אני מציב y שווה 0. אז אני יכול להציב כבר בשלב הזה. אבל בכל מקרה אני אסדר. y מינוס n שווה, נפתח סוגריים, מינוס n חלקי 5 כפול x, פלוס, זה מינוס כפול מינוס זה פלוס, m כפול n זה כפול זה חלקי 5. נעביר את ה-n לצד השני, y שווה, מינוס n חלקי 5 x, פלוס m n חלקי 5, פלוס n. אוקיי, צריך למצוא את החיתוך עם ציר x, אז נציב y שווה 0. 0, את זה אני אעביר לצד השני, n חלקי 5, x שווה m n חלקי 5 פלוס n. אפשר לכפול ב-5 כדי להיפטר ממנו, יוצא לנו פה nx שווה 5 כפול זה, 5 ו-5 מצטמצמים, קיבלנו nm או mn, פלוס 5 כפול n, 5n. נחלק ב-n, x שווה, n ו-n מצטמצמים, קיבלנו פה m, ובו קיבלנו 5n חלקי n, כאילו חילקנו ב-n, כן? זה מצטמצם, n, n מצטמצם, ופה נשאר לנו 5. אז ה-x של נקודה b זה m ועוד 5. מה אמרנו? איך מוצאים את האורך של bc? bc שווה xb, שזה m ועוד 5, מינוס ה-x של c, מינוס m. m מינוס m זה 0, נשאר 5. כלומר, שימו לב, כל התיאור שעשו לנו, פרבולה כזו, משיק וכל זה, והעבירו פה והוא חותך, תמיד האורך, במקרה של הפרבולה הזאת, תמיד האורך יהיה 5. וזו הכוונה, הוא לא תלוי בשיעורי M ו-N. שאומרים שביטוי לא תלוי בשיעורי M ו-N, זאת אומרת, האורך של BC, כמו שאתם רואים, הוא מספר קבוע. הוא לא מבוטא בעזרות, באמצעות M ו-N. אם למשל היינו מקבלים ש... BC נניח שווה, לא משנה, שני M. הנה, הוא תלוי בשיעורים של נקודה A. אם A תשתנה, גם BC משתנה. או היינו מקבלים משהו כזה, לא חשוב איך. M ועוד M. אז הוא תלוי בשיעורים של נקודה M. אם הם משתנים, האורך משתנה. שימו לב שלא משנה איפה תהיה הנקודה, לא משנה איפה יהיו השיעורים, מה יהיו השיעורים שלה, תמיד האורך יהיה 5. האורך יהיה 5. כי זה מה שקיבלנו. נשנה את המספרים, עדיין נקבל 5. בסדר? באותה מידה גם אם הייתי מסמן את הנקודה פה, את A פה, וזה הנורמל, הייתי עושה את אותו תהליך עבודה והיינו מקבלים את אותה תשובה. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.